שימו לב, המבצע הבא יוציא את יחיא סנוואר מתחת לאדמה בעזה. בוקר טוב לקוחות יקרים, בתחילת השבוע פרסמנו לכם אופציה למבצע. קילו קמח שקדים ב-45 שקלים או ליטר סירופ מפל ב-79 שקלים. שימו לב, המבצע מתחיל מהיום. קילו קמח שקדים ב-45 שקלים, מוגבל 2 ללקוח. ליטר של מפל סירופ אורגני טבעי מקנדה ב-79 שקלים, ואם אתם חברי מועדון צובר תוכלו לקבל גם ב-69 שקלים. הגיעו לסניפים גם באפרת, גם בתקוע. שתהיה שבת שלום ותשמרו לב, המבצע הבא יוציא את יחיא סנוואר מתחת לאדמה בעזה. בוקר טוב לקוחות יקרים, בתחילת השבוע פרסמנו לכם אופציה למבצע. קילו קמח שקדים ב-45 שקלים או ליטר סירופ מפל ב-79 שקלים. שימו לב, המבצע מתחיל מהיום. קילו קמח שקדים ב-45 שקלים, מוגבל 2 ללקוח. ליטר של מפל סירופ אורגני טבעי מקנדה ב-79 שקלים, ואם אתם חברי מועדון צובר תוכלו לקבל גם ב-69 שקלים. הגיעו לסניפים גם באפרת, גם בתקוע. שתהיה שבת שלום ותשמרו לב, המבצע הבא יוציא את יחיא סנוואר מתחת לאדמה בעזה. בוקר טוב לקוחות יקרים, בתחילת השבוע פרסמנו לכם אופציה למבצע. קילו קמח שקדים ב-45 שקלים או ליטר סירופ מפל ב-79 שקלים. שימו לב, המבצע מתחיל מהיום. קילו קמח שקדים ב-45 שקלים, מוגבל 2 ללקוח. ליטר של מפל סירופ אורגני טבעי מקנדה ב-79 שקלים, ואם אתם חברי מועדון צובר תוכלו לקבל גם ב-69 שקלים. הגיעו לסניפים גם באפרת, גם בתקוע. שתהיה שבת שלום ותשמרו על עצמכם.